דבר כמה עניינים במיימר, נתת לי רעך הטוב שי"ד. המאמר הזה מדבר על סוגיה בחסידות, ההבדל בין עבודת הבירורים לעבודת הניסיונות. הנשמה ירדה לעולם בשביל לגלות את התוקף העצמי של הנשמה, לפי אחד הבירורים. והנשמה עצמה אינה צריכה תיקון, כמו שלמדנו בתניא מעץ חיים. ובעצם מה שהיא ירדה לעולם זה כדי לברר את העולם, שעל ידי זה היא ממלאים את הכוונה של דירה בתחתונים. לברר את העולם, הכוונה לומר שאותם ניצוצות של קדושה שנפלו בשבירת הכלים לפני בריאת העולם, התבררו והתעלו לקדושה. הסיבה שהייתה שבירת הכלים, זה לא היה דבר שקרה בשוגג, אלא שבירת הכלים זה עניין שהוא מתוכנן. מדוע יש עניין בשבירת הכלים ואחר כך לתקן אותם? מכיוון שנתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, ותחתון הפירוש הוא שהוא לא מרגיש את הקשר שלו לעליון. והתאווה היא שגם מישהו תחתון יכיר ויתגלה בו האמת האלוקית. כלומר שהאמת האלוקית יתגלה לא רק מצד העניין האמיתי, איך שזה מאיר מצד למעלה, אלא שהאמת האלוקית יתגלה גם מצד מציאות העולם. וכדי שיתגלה העניין האמיתי גם מצד מציאות העולם, צריך לברוא עולם שהעולם יפריע או ינגד, או על כל פנים יעלים על האמת האלוקית. כלומר, נקודת המוצא זה התאווה של הקדוש ברוך. מהי התאווה? שבתחתון יכירו וירגישו עניין אלוקי. מה זה תחתון? תחתון זה מי שלא מכיר במציאות שיש עליון. איך יוצרים כזה תחתון? הרי לתתר פנוי מיני, והוא לבדו הוא. והוא מחיה את הכל ומהווה את הכל. איך אתה יכול להוות מישהו שלא יכיר בו בזמן שהוא בעצם המציאות כולה? כל המציאות, כל מה שנמצא בעולם, הדומם צומח חי מדבר, וכל הנמצאים בעולם זה בעצם הוא לבד. אז איך אתה יכול לבצע את הכוונה של דירה בתחתונים? איפה ייווצר תחתון? שהוא עצמו הרי מהווה ומחיה את הכל. אז בשביל זה הקדוש ברוך הוא עשה שבירת הכלים וצמצומים. ששבירת הכלים הכוונה, ההבדל בין שבירת הכלים לצמצום, צמצום הכוונה לומר שאני לא מתגלה בשיא העוצמה שלי, אבל עדיין מרגישים שאני נמצא. הנוכחות שלי נמצאת. אני מצמצם את עצמי. שבירת הכלים הכוונה לומר לא רק שאני מסלק את עצמי לגמרי ממכם, שלא תרגישו אותי, אני עושה שיהיו גם כאלה שיגידו הפוך ממה שאני נמצא. כשאדם לא נמצא במקום מסוים, אתה אומר, טוב, הוא לא נמצא. אבל אולי ההערה שלו נמצאת וההשפעה שלו, ואולי הוא משגיח ממקום רחוק. באמת, אני לא מרגיש את הנוכחות שלו. אבל עדיין יכול להיות שיש לו השפעה באופן מקיף. אני רוצה ליצור כאלו שינגדו לי ויפריעו לי ויעלימו, והם עצמם יודו שאני נמצא. איך יוצרים דבר כזה? אז אם המציאות של העולם, בריאת העולמות הייתה אך ורק בסדר השתלשלות, כלומר שהיה 195, 90, 80, סוף כל סוף היית מרגיש את הנוכחות האלוקית. אז לא היה נוצר דבר שהוא תחתון, שהוא מנגד לאלוקות. ואם היה רק צמצום של האור בלי שבירת הכלים, אז הנוכחות לא הייתה מורגשת, היה עולם סתמי, אבל לא עולם שהוא תחתון. כי תחתון אמיתי זה שהוא לא מכיר במציאות של עליון, ולא רק שהוא לא מכיר, הוא אומר שהוא נמצא והעליון לא נמצא, והוא אפילו מנגד למציאות שאומרים שיש עליון. איך יוצרים דבר כזה? זה איך? מה ליצור כזה דבר? התאווה, ניסיו הקדוש ברוך הוא. על התאי ואין לנו תשובה. התאווה שיהיה תחתוני ושיהיה בו דירה. שאלה איך יוצרים תחתונים. למה הוא יש לו תאווה לדירה בתחתונים? ניסווה. על זה אדמור הזה כאן אמר אין תשובה. לא יודעים למה. זאת אומרת, מה מתווסף לו על ידי זה. אבל זה התאווה.
שאלה אבל איך יוצרים תחתון? איך אתה יוצר מישהו שלא יכיר בו? אתה ממלא את כל המציאות, ואתה מחיה את כל המציאות, ואתה אומר, אני ייצור מישהו שלא יכיר בי, ולא רק שלא יכיר בי, להילחם בי ויסתור אותי. והוא עצמו יספר אחר כך שאני נמצא. שזה יש שלימוס הכוונה, שהאמת תתגלה באמצעות כזו גם. אז בשביל זה היה צריך להיות שבירת הכלים. מה זה שבירת הכלים? שהכלי נמצא, אתה יכול לומר ככה, הכלי גדול, הכלי קטן, הכלי שקוף, הכלי סמיך. הכלי מכיל יותר, יפה יותר, בסדר. הכלי סדוק, אני רואה פה כלי. כשאתה לוקח את הכלי ואתה שובר אותו לרסיסים, אתה אומר למישהו, מה אתה רואה? הוא אומר, אני לא רואה שום דבר. שום דבר אני לא רואה. אני רואה חלקיקים של זכוכיות, לא רואה שום דבר. אתה יודע שבעצם זה כלי אחד שלם שהוא רק התפרד לחלקים, ואתה צריך לגלות בכל חלק, שבעצם החלק הזה הוא לא חלק, הוא כלי. זה הכלי, איך שהכלי נמצא בחלק הזה. ואתה צריך עכשיו לאסוף את החלקים, אחדים, אני יודע, אחד, מסוכן, והתפזרו במקומות שונים שכל כלי לא מכיר את חברו, כל חלק, כל חלקיק מהכלי, ואתה תגלה שבעצם זה כלי אחד. תיקח פאזל של 1,000 חלקים, ותזרוק את הפאזל באולם ענק או בעיר שלמה. לך תמצא את כל החלקים, א', ואחר כך תמצא איך לחבר אותם שכל חלק שונה מחברו. שבעצם כל החלקים הללו הם מציאות של תמונה אחת. לפני בריאת העולם ראינו שהכל זה תמונה אחת ברורה. לקחו ופיזרו את זה. עכשיו זה תחתון שלא מכיר בעליון, זה שביר הסכלים. צמצום זה כבר אחרי ששברת את הכלים, זאת אומרת שיש נפרדים, אז בזה גופה יש צמצום מדרגה לדרגה עד כמה החלקים האלו יתרחקו ממקום למקום. יש... אתה לוקח פאזל, ואתה שם את הפאזל במטר אחד, ואתה אומר, הנה, המטר נמצא פה. בסדר. אז באמת, היה פה שבירה. זאת אומרת, אני יודע איפה זה נמצא, פחות או יותר. אז לאט לאט, אני יודע. ברגע שצמצמתי את זה גופה, והחלקים האלו הלכו ממקום למקום, ונפרדו עוד ועוד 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 ועוד, צמצמתי, אז אתה צריך למצוא אותו באיזה מקום מסוים. זה עוד יותר מסובך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עשה תחתון אמיתי. זאת אומרת, שלא תכיר בדבר לגמרי. כל דבר גשמי, לא מספר על הקדוש ברוך הוא. בעצם, זה כביכול ההבדל בין קליפת נוגה לגימל קליפות הטמאות. קליפת נוגה, אור אלוקים מצומצם, מצומצם, יש תפוח, תפוז. בסדר, תפוח, תפוז, לא מתנגדים להשם, ולא מספרים עליו, מספרים שיש כאן תפוז. אבל אחר כך ישנם דברים בעולם שבעקבות שבירת הכלים, נוצרו דברים שממש מנגדים. שהקדוש ברוך הוא אומר שזה תואבת השם אשר שנה, ואתה יצרת אותם. אתה נתת את האפשרות. אם לא היה שבירת הכלים, ולא היה אחר כך צמצומים בדרך מסך ופרסה, אז החלקים בפאזל היו יותר קרובים, והיו מרגישים שהם חלק מהציור הכללי. הם לא היה כל אחד מספר, אני נמצא ואני יש לי סדר יום משלי, ואני עושה מה שאני רוצה. אז בעצם הוא עצמו עשה את הדברים. ולשון חז"ל, ארבעה דברים הקדוש ברוך הוא מתחרט עליהם, ואחת מהם זה היצר הרע והכסדין. מה פירוש? הוא מתחרט על זה שהוא עשה כזה שביר הסכלים. שהוא מתחרט, אתה עשית את זה, פשוט אתה מתחרט. החרטה, הכוונה לומר, אני נותן לכם כוח ליצור את הפאזל מחדש. אם לא הייתי מתחרט על הדברים האלו, אז שביר הסכלים הייתה נשאר כעובדה. זהו, הפאזל לעולם לא יושלם. אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא התחרט על זה, הוא עשה והתחרט, אז החרטה הזאת זו הנתינת כוח שאפשר לאסוף בחזרה את החלקים ולהשלים אותם בחזרה. אז בעצם זה המציאות של העולם. עכשיו כל דבר שיותר מגלה שהקדוש ברוך הוא נמצא, אז אותו חלק פאזל נמצא כבר במקום. באיזה אופן זה היה שבירת הכלים? זאת אומרת שהיה פה אלם והסתר מוחלט שהאור הזה שהיה מחובר לשורשו ומקורו והיה ניכר שהוא דבוק במקורו, האור הזה, אז האור הזה, שהוא הגיע כאן למציאות העולם, הוא הגיע באופן שהוא מנותק לגמרי משורשו ומקורו. המשל הזה ששבירת הכלים, כמו שאתה לוקח אור, אז האור הוא תמיד דבוק במקורו. והכלי שהוא כלי שלם, אתה רואה את הכלי ואתה רואה את התחולה של הכלי. אבל אם אתה לוקח את הכלי ואתה שובר אותו, והתחולה של הכלי, למרות שהיא חלק ממהות הכלי והכלי מחזיק אותו, וכל עניין הכלי להחזיק את האור, ברגע שניתקת ועשית כזה כוח של אלם ואסתר, במילים אחרות זה כוח האלם והאסתר להסתיר על עצמו. אבל להסתיר על עצמו, שביר הסכלים, המילה של שבירת הכלים, זה כוח האלם והאסתר. אבל כוח האלם והאסתר יכול להיות
שאני עומד מולך עם ידיים ככה. אני יכול לעמוד מולך עם הגב. ויש כוח האלם והסתר שאני לא נמצא לגמרי בתמונה. אני לגמרי עוזב את העניין לגמרי. אני עוזב בכזה אופן שהחלקים בכלל לא יכירו שיש משהו שמאחד ומחבר אותם. הביטוי של שבירת הכלים זה רק להבין את האי קשר בין המהווה והמחיה. אז נותנים משל, כמו שיש לך תחולה של... זאת אומרת, המים האלו לעולם לא היו בכלי, כי לא היה פה כלי אף פעם. זאת אומרת שיש פה מים בתוך כלי, ובעצם המהות של המים צריכים להיות בתוך הכלי. האור האלוקי צריך להיות נרגש בתוך הדומם צומח חי מדבר. האור זה החיות האלוקית, והדומם צומח חי מדבר זה כלי, שבתוכם צריכים להרגיש את האור האלוקי. הנתק הזה בין החיות שמחיה את הכלי, ואחר כך התנתקה ממנו בכזה אופן, שהאור התפזר ולא רואים את האור בשום מקום, והחלקים הגשמיים הם, כל חלק נמצא לעצמו, זה כוח האלם של הקדוש ברוך הוא, וכוח ההסתרה, וכוח ההתנגדות שהוא גילה בתוך עצמו. זה הרי כוח שלו בעצמו, הכוח הזה. הביטוי, המשל הזה, אתה אומר משל של שבירת הכלים. עושה גורות מרובים בכלים מועטים, הכוונה לומר, שכדי שהאור והכלי לא יתאחדו ביחד, שהנברא שנברא על ידי לא ירגיש שאני מחיה אותו, אז אם אני נותן לו משהו מותאם בערך אליו, אז תמיד הוא מרגיש שהוא קשור איתי. ברגע שאתה נותן אור שלו לפי ערך הכלי, הכלי אומר, זה לא המורה שלי, זה לא יכול להיות, הוא לא שלי. כי נתתי לו כזה אור, אני לא נשאר איתו. אתה מדבר עם מישהו ואתה מתאים את עצמך אליו, הוא אומר, אני באמת שייך אליו. זה בדיוק החברותה שחיפשתי. הוא ממש בשבילי, זה מששת ימי בראשית, אני מרגיש שהוא שלי. אבל אם אתה נותן למישהו משהו שלגמרי שלו בערך, הוא אומר, תשמע, הוא לא שלי. אני מנותק, תעזוב, לא רוצה להכיר אותו לגמרי. כי הוא לא רק שהוא לא גורם לי להיות, הוא גורם לי שאני אאבד את המציאות שלי. הוא משפיע עליי כאילו, אורות כאילו, שהוא בכלל גורם, אני לא נמצא לגמרי בתמונה. אם היה לו איזו התייחסות אליי, והיה מסתכל עליי בתור שאני גם נמצא, אז הוא היה מתאים את עצמו אליי. זה שהוא נותן כזה אור, הוא לא נותן לי להיות, ואז אני מתנתק ממנו. אז זה כביכול הדרך באיזה אופן נהיה אחד האופנים באיזה אופן יהיה שבירת הכלים, שהאור לא מכיר בכלי. הוא מאבד את הכלי ומאבד את השייכות של הכלי לאור, באופן שהוא משפיע עליו כל כך הרבה, שאז הכלי אומר, זה לא האור שלי, זה לא קשור איתי. זה אחד האופנים באיזה אופן יהיה הניתוק של המציאות של האור. וכל זה בעצם כדי להשלים. התענוג של הקדוש ברוך הוא, מה שאנחנו מדברים בחסידות, לראות שהאמת האלוקית כל כך חזקה, שהחלקקים של הפאזל ירצו להתחבר למרות הניתוק שבתוכם. כלומר שהאמת האלוקית כל כך חזקה שגם חלקקים שנלכו לקצוות העולם חוזרים ומתקפצים לאותו מקום. נקודת העניין, תתבוננו בזה. שהעניין העצמי האלוקי שנמצא בכל דבר כל כך חזק שגם החלק אחד שנמצא בקצות העולם, ירגיש את הנקודה העצמית שבתוכו, וירצה לחזור בחזרה למקור בשרשו. אבל על זה אתה צריך מישהו שיעיר בו את הנקודה הזאת. כי הוא מצד עצמו נמצא באיזה קצה, ובכלל לא מכיר שיש פה, שהיה פה כלי, הוא לא מכיר שהיה אור בתוך הכלי. בסוף כסוף צריך להתגלות האמת האלוקית, הנקודה העצמית, שגם הוא בתור דבר נפרד ירצה. על זה צריך אבל איזה נציגים שיעזרו לו לגלות את זה. אז מהו הדבר העיקרי שיהודי צריך לעשות בעולם? לברר בכל דבר איפה הניצוץ שלו נמצא. ולהחזיר את הניצוץ הזה לשורשו ומקורו. בעברית פשוטה, ברגע שאתה מכיר בכל מציאות בעולם שהיא נבראת על ידי השם, וכרגע השם מחיה את זה, ועשית עם זה שימוש מועיל לעבודת השם, באותו רגע ביררת והעלית את הניצוץ. אנשים טועים במושג בירור. בירור, אני מברר במוח שלי קודם, מה מהות העניין, למה הוא נוצר, מה תפקידו, מה העניין שהדבר נמצא. בירור מתחיל במוח, אני מברר, יש פה שולחן, למה השולחן הזה, מה המטרה שלו, איך הוא הגיע לכאן. דבר ראשון, בירור מתחיל במוח. בלשון חז"ל, בלשון הזוהר הקדוש, בחוכמי הסברירו. כדי לברר דבר, אתה צריך קודם להתבונן, רגע, מה זה? מה זה? זה ככה, זה ככה. מה המהות שלו? מה המשמעות שלו? למה הוא נברא? וזה הבירור הראשוני. אתה מברר. זה חלק שאני יכול לעשות, זה חלק שאני לא יכול לעשות. זה חלק שתחת השליחות שלי, וזה לא חלק תחת השליחות שלי. את זה אני מברר על ידי שאני משתמש בו, את זה אני מברר על ידי שאני לא משתמש בו. עשיתי בירור במוח, הגעתי להבנה. זה אני יכול להתעסק איתו.
הוא שלי. זה לא, זה לא קשור איתי. לא, זה לא שלי, זה לא הניצות שלי, זה לא קשור איתי. דוגמה, יש לך צלחת עם אוכל. למה האוכל נברא? כדי להזין את האדם. זאת אומרת, האדם הוא תכלית הבריאה. אז האוכל, כל המציאות של האוכל, זה כדי לגרום לאדם שיהיה בריא, ויוכל לעשות את השליחות שלו בעולם. אז אני מברר רגע, האוכל הזה הוא בריא, הוא כשר, הוא מיועד לי, הכמות פה, הסוכרים שבתוכו, המצב הגופני שלו, אני מברר את העניין. הגעתי לידי בירור, למה הוא נוצר כדי לעזור ליהודי, כדי לעזור לבן אדם שיוכל לתפקד. מה אני יכול לעשות, מה אני צריך? אני צריך את הכמות הזאת, את האוכל הזה. בירחתי, ועם זה, אחרי שבירחתי ואכלתי, פעלתי דברים טובים, אז גם ביררתי את העניין וגם העליתי את הניצוץ. קודם אתה מברר את העניין במוח, אחר כך אתה מברר בצלחת. אתה אומר, תשמע, זה לבריאות שלי, זה רק יזיק לי, זה ירדים אותי וזה יגרום לי חלישות ויגרום לי לחץ דם, זה לא קשור איתי. שם את זה בצד, אחר כך אני מברר ואוכל את זה. כי השם ברא אותי שאני צריך לאכול והאוכל נוצר כדי לעזור לי. ביררתי מהו האוכל המתאים לי, ואחר כך בכוח זה שאכלתי, עשיתי פעילות טובה. אז גם ביררתי וגם העליתי את הניצוץ. אמרתי דברי תורה בשולחן, אז עוד יותר איחדתי את הניצוץ. יש בירור, זיכוך, תיקון ועלייה. אתה קודם מברר מה שלי, מה לא שלי, מה פסולת לגביי. לגביי זה פסולת. איזה שולחן מלא מאכלים, מצידי זה פסולת. כי זה לא קשור איתי? לא קשור איתי, אני כרגע לא רעב, זה לא קשור איתי. זה ניצוצות של אחרים. אני ביררתי את העניין, זה לא שלי. זה לא קשור איתי כרגע, זה לא חייב להיות שהדבר לא קשר. ביררתי את העניין שהדבר לא יכול לעזור לי ביום הזה, ברגע הזה. כרגע זה לא שלי. הבירור מתחיל במוח. ואז אני מחליט מה כן ומה לא. אני לוקח את זה ואני עושה את הברכה. ואז אני אומר דברי תורה, אתה מזכח, אתה מתקן, אתה מעלה, שלכן גם בשבת יש אוכל. כי לכאורה אם בשבת אין עניין של עבודת הבירורים, מה צריכים לאכול בשבת? אכילה של שבת זה לא שאני מברר מה שלי ומה לא שלי. האכילה בשבת שאני מברר טוב מטוב. מה שנמצא בשולחן שבת זה לכבוד כבוד השבת. עכשיו אני צריך לברר את זה, להגיד דברי תורה, להביא אורחים, לכבד את השבת, לענה כדי שיהיה פה איזה תיקון יותר נעלה. כי אם זה הגיע לשולחן שבת, אז כבר יש בזה מטרה לכבוד שבת, אז העניין הוא כבר, יש בו בירור מסוים. גם מה זה לא אומר שהכל קשור איתי. אדם לא יגיד בשבת, אז כל הסיר שלו, למרות שבשבת כביכול הניצוצות, נמצאים בצורה יותר גלויה וברורה, כי קליפת נוגה נפרדת מהדברים הגשמיים בערב שבת אחרי חצות, הקליפה נפרדת והעולם נשאר יותר מבורר, זה החפצה של העולם, זה לא הגברה. החפצה של העולם יותר מבורר בשבת. האדם עצמו עדיין צריך לבדוק את עצמו אם הוא צריך איזה או לא צריך. האוכל אני יודע מתוקן, אבל מי אמר שהוא שלי בשבת? בסדר, האוכל מתוקן. בשבת יש מצווה לאכול יותר תענוגים וכולי, אבל גם מה, זה לא הפירוש שאדם יגיד בשבת, מכיוון שהאוכל מתוקן ומבורר, אז אני יכול לאכול כמו בהמה. אתה מזיק לגוף שלך. אתה יכול לאכול בשבת יותר מצווה לאכול עוד דברים. עדיין המצווה לשמור על הגוף שלך נשארת גם בשבת. זיחוך זה מתי שאתה אחרי שביררת את הטוב מהרע והטוב הוא כטוב, אז עכשיו שאתה עושה בזה כוונה יותר פנימית לשם שמיים, אתה מזכח אותו. זיחוך זה מתי שכבר העלית את הדבר, הוצאת מהפסולת, יש יעלום בבוץ, הוצאת את היעלום מהבוץ. זה בירור. אחר כך כשהיעלום כבר נמצא, אתה מזכח אותו, מלטש אותו. כלומר, באוכל שאני אוכל, יש אדם שאומר את הברכה יותר בכוונה, הוא אומר, בעזרת השם, בכוח זה, אני אחר כך, לא רק שאני אקום בבוקר ואני אלך לעבודה, בכוח זה אני אלמד איזה תוספת, בכוח זה אני אעזור ליהודי. אבל הוא מזכח את זה, מביא את אותו דבר שהוא ישתמש, ואז בעצם הוא מתקן אותו בתיקון יותר יפה. זאת אומרת, התיקון זה המצב שהוא מתקן את התוצאה, אם זיככתי, תיקנתי אותו עד הסוף. כי יש אדם, תשמע, אכלתי, ומה עשית בכוח האכילה? הלכתי אחר כך לספורט, ובכוח הספורט אחר כך אני יותר יכול לעבוד במחשבים. בסדר? זה חלק, זה מקדם לעבודת השם. אז הוא גם מקדם, כי הוא צריך להביא פרנסה לבית. אבל אם לא דומה אם אדם בכוח זה אחר כך עזר למישהו במצווה ממש, או שאדם אחר כך בכוח זה התפלל ולמד והתייגע בתורה, אז הניצוץ מתרומם למקום יותר גבוה. זה מקדם אותו למקום יותר גבוה בשלימות של הכוונה האלוקית עצמה. אז אם אילו הוא מעלה אותו, אז אחרי שהוא מתקן את הדברים, הוא אומר לך, ועד איזה מקום אתה מעלה את הדברים, לאיפה אתה מעלה אותו? אתה מעלה אותו כביכול לירושלים, לבית המקדש, עד איזה מקום אתה צריך להעלות את הדברים
עד שאתה מייחד אותם לגמרי. הם חוזרים לייחוד, הם חוזרים בחזרה להיות עניין אלוקי. זאת אומרת, אני לא רואה במעשה הגשמי שעשיתי שום הבדל בין זה לייחוד עם הקדוש ברוך בתכלית. אני אכלתי, והאכילה הזאת היה ברור שזה עניין רצון אלוקי, בדיוק כמו שאני מיוחד עם הקדוש ברוך הוא בלימוד תורה. שזה יהיה לו אוסיד לאווי, שהניצוצות הגשמיים יתייחדו עם מקורם, שדבר גשמי ודבר אלוקי, כביכול אתה תראה, זה אותו נקודה. אני מתעסק בדבר גשמי, זה בעצם הקדוש ברוך הוא בעצמו. כי ברגע שהסרתי את הקליפה ואת התאווה החומרית, אז הדבר הגשמי מאמיתת עם עצון נמצאו כל הנמצאים. אז ניכר גם בדבר הגשמי שעניינו רק אלוקות. לא רק שהוא מקדם. היום אתה מדבר כל הזמן, בוא נקדם אותו למטרה יותר עליונה. כי עדיין הדבר הגשמי סוחב אותך אחורה. ברגע שהעולם הצמצום והקליפה תתבטל, אז נוכל לייחד את הדברים לגמרי עם שורשם המקורב. לפעמים מבואר שזה גם כיף הלשון. באופן כללי, יש בירו טוב מרע, בירו טוב מטוב, שזה כבר מעביר את המצב של זיכוך, ואז הדברים הם מתקנים ומתעלים. עד איזה רמה הם מתעלים? עד שמגיעים להתייחד בחזרה עם האור האלוקי לכתחילה, שאתה נשאר דבר גשמי, אבל הוא מיוחד בתכלית עם אלוקות. לשון החסידות, שהיש הגשמי והיש האלוקי, אין הבדל ביניהם. השולחן מספר על הקדוש ברוך הוא 100%. שאלו את אדמור הזקן, מה אתה מתפללת? מה, התפללתי עם הסטנדר. אחד אמר, התפללתי, התבוננתי באיזה עניין אלוקי רוחני. זאת אומרת, הגשמי והרוחני היו אצלו שני עולמות. אז הוא בתפילה, הוא התרומם לאיזה מקום יותר רוחני. אדמור הזקן, התבננתי בסטנדר עצמו. זאת אומרת, הוא הרגיש בסטנדר שהוא עצמו מגלה אלוקות. למה הסטנדר לא מגלה אלוקות? כי יש צמצום. זה חלק מהפאזל האלוקי. זה חלק מהעניין. הנקודה הזאת היא מאוד חשובה להבין את זה. כי בעצם גם הקליפות, גם ג' קליפות הטמעות הם חיים מאלוקות. פרו ונבוכדנצר והיטלר ימח שמום, כל אלו, מי יחיה אותם? הקדוש ברוך הוא יחיה אותם. לא רק שיחיה אותם, אלא הוא הסכים לשליחות שלהם. הוא הסכים נתן, אז בעצם הקדוש ברוך הוא יחיה אותם. והיום שיש ג' קליפות הטמעות, כל דבר ודבר חי מאלוקות. ואתה צריך לעשות בזה את העבודה, לתקן ולברר את הדברים. אז בפשטות רוב ענייני עבודת האדם זה בירו. אכילה, שתייה, עסקים, זה הכל אתה מברר. זה כוחות פיזיים שנמצאים אצלך, ואתה קונה משהו, לובש משהו, אתה מברר זה. שמעתי פעם ביחידות, הרבי סיפר, שמעתי מישהו היה ביחידות אצל הרבי, שהוא שאל את הרבי, הוא אמר, מדברים שכל העבודה זה וידס הבירורים. אז הוא שאל את הרבי, אני לא מבין, יש בסין, יש מיליארד גויים, מי מברר אותם שם? הרי יש ניצוצות בכל דבר. כל דבר יש בו איזה אנרגיה. מה זה ניצוצות? אנרגיה אלוקית. מה, מי מברר אותם? הוא נכנס ליחידות, הוא היה, זה היה בחורף, הוא היה עם מעיל. אז הרבי שאל אותו, תבדוק ואיפה המעיל שלך, מאיפה ייצרו את המעיל שלך. אז הוא באמצע היחידות, הוא הסתכל, והיה כתוב שהייצור בסין. אז הרבי אמר לו, אתה יודע, כדי לייצר את המעיל צמר שלך מסין, יש שם שדות של כותנה. ובשדות של הכותנה שם יש שם מאות פועלים ואלפי פועלים, ואחר כך יש סבלים שכותפים את זה מהעיצים, מכונות, ואחר כך יש מסעיות שמביאים את זה לבית חרושת. הרבי מנה לו ככה, בית חרושת ישכח וככה אנשים, עד שמאבדים את זה, עד שזה בסוף נהיה. מנה לו כמה, לא יודע אם זה אלפים של אנשים, עד שהמעיל הגיע, המטוס שנסע לייצר הזה, מי שמחר הזה, ואמר לו, המעיל הזה שאתה לובש אותו עכשיו, אתה שומר על הגוף שלך, ואתה הולך לבית הכנסת, למקום של תורה, ואתה בכוח זה יכול לעבוד את השם, אז באותו רגע אתה העלית את כל הניצוצות של אותם אנשים שהתעסקו בדבר. הם לא צריכים לדעת מזה בכלל. ברגע שנעשה בזה שימוש מועיל, חיובי, לשם שמיים ולקדושה, אז ברגע שיש איזה יהודי שתמש לקדושה, הוא מעלה את כל הדברים האלו. וכמו שבקורבנות, אתה לא אומר שבקורבן צריך לאכול את כל הקורבן. אתה קומץ קומץ אחד של מנחה, אתה מעלה את הכל. זאת אומרת, האדם יגיד, שמה, אני צריך את כל ה... הבאת מעיל מאותו מקום, את כל הבית חרושת שתיקנת. גם בבית המקדש לא היו צריכים את כל פרט ופרט. קמצו. אתה, יש לך ארוחה שלמה, לקחת מהסיר משהו והעלית לשם שמיים, הניצוץ התעלה. זה לא שאתה צריך לגוע בכל פרט. הניצוץ זה אנרגיה שנמצאת במקום הזה. וברגע שאתה עשית את התיקון של אותו דבר, יש עיר שנחשבת דלת עמות כעיר אחת. הקדוש ברוך הוא מנהל את הדברים. אתה בתור איש פרטי צריך לכוון איך אני מעלה את הדברים. אז זה בכלל עבודת הבירורים. כאן במאמר מדבר על עוד נושא,
שמלבד עבודת הבירורים, זה שיהודי יורד כאן העולם, יש גם עבודת הניסיונות. וזה עוד סוגיה שלמה, מה פירוש עבודת הניסיונות. במילה אחת רק. ניסיונות שישנם לאדם, כן לעשות, לא לעשות, יש פה איזה ניצוץ אלוקי יותר עלום, יותר נסתר, משורש יותר גבוה, שמתברר על ידי שהאדם עומד בתוקף ולא נופל בניסיון. הבירורים זה התעסקות עם הדבר בעצמו. המעיל, האוכל, הכסף. אני מתעסק עם הדברים ועושה בהם שימוש מועיל ונוחין, נכון, למטרה האלוקית. זה התעסקות עם הדבר ובירור במוח. כל הזמן, רגע, אני צריך להתעסק עם זה, זה שלי, זה לא שלי וכו' וכו', ופה אתה מברר במוחין עד מה יעשה בפועל. ניסיונות זה ניצוצות אלוקים גבוהים מאוד, שנפלו במקומות נסתרים, שהניצוץ עמוק מאוד אצל פלוני שמעלים עליך, ובאותו רגע שאתה עומד בניסיון, הוצאת את הניצוץ שנמצא באותו אחד, והעלית איזה לקדושה. שגוי מפריע ליהודי לעשות רצון השם. שגוי אומר ליהודי להשתחוות לפסל. שהוא מפריע לו מתורה ומצוות. ויהודי נעמד בתוקף ואומר, אני יהודי ואני עושה את הדברים האלו. כי זה רצון השם. בעמידה שלו בתוקף באותו רגע, הוא מוציא את הניצוץ שנפל אצל אותו גוי שהעלים עליו. וישנם הרבה ניצוצות גבוהים שנפלו מאוד, ובעצם כל עניינם של אותם אלו שמפריעים, זה רק לברר את התוקף של היהודי. יש בזה שני פרטים. אני רוצה לסכם במילה. להוציא את הניצוץ שנפל אצלו, אצל הגוי שמפריע, שאתה אומר לא, כמו בלא יססה. איך אתה מלא את הניצוץ ולא תעשה? אני לא עובר את האווירה. העלית את הניצוץ. ישב אדם ולא עבר אווירה, נחשב לו כמצווה. איך הוא העלה את הניצוץ? הוא לא אכל את זה, לא עשה ברכה. היה לו אפשרות לעבור, זה היה מאוד קרוב אליו. הוא אמר, אני לא. הלא הזה מעלה את הניצוץ. ובלא תעשה יש ניצוצות יותר גבוהים מעשה. כשאתה אומר לא, זה הרבה יותר קשה לומר לא מאשר לומר כן. ואמירת לא, ניסיונות זה עוד יותר קשה, כי זה אפילו יותר קשה מלא תעשה. זה בדרך כלל בדברים של עבירה, לפעמים זה דברים אפילו יותר נמוכים. האמירה שלך לא מוציא את הניצוץ. א', שתיים, באותו רגע שאמרת את הלא, מתגלה התוקף העצמי שבנשמתך. בבירורים לא מתגלה התוקף העצמי כל כך שבנשמה. בירורים מתגלה שיש לך הבנה ברורה, שאתה אדם בריא, שאתה אדם חושב נכון. אתה מבין שהדבר הזה לא נברא ללא תועלת, ואתה מבין שאתה לא צריך להשתמש בדברים שלא שייכים אליך. אתה מבין שאם אתה מתעסק בדברים שלא שייכים אליך, זה מזיק אליך. כמו שאדם מבין שאכילה גסה, או לחמות דברים של מישהו אחר, זה לא שלו. זה לא שלך, זה רק יבלבל אותך. פה אתה צריך הרבה מויכים, אתה צריך פשוט ללמוד דברים שיהיה לך ראש בריא, הבנה ברורה, בהירה. כמה שאתה יותר לומד ומתפלל, אתה נהיה יותר ברור, ואז אתה יודע מה שלי, מה לא שלי. זה לא שלי, זה של מישהו אחר. זה לא קשור איתי, זה לא התפקיד שלי. בניסיונות צריך פה תוקף עצמי, לא על פיתם ודעת. אני מבין שזה לא שלי. אבל פה הניסיון מאוד קשה, הגירוי מאוד קשה. ופה ברגע שאדם עומד, אני עומד בתוקף, אז הוא מגלה את התוקף העצמי בנשמה שלו, שנקרא היחיד בנשמה. זה הפסוק, נתת לי רעיך. לאילו שיראים לך, הקדוש ברוך הוא נותן נס, יש פירוש פשוט ניסים להתנוסס, השם עושה איתם ניסים, ואז הם רואים את הקדוש ברוך הוא. פירוש נוסף, הוא נותן להם ניסיונות. ובשעה שהם עומדים בניסיונות, הם מתרוממים כמו שהם ראו נס. כי כל המידה בניסיון מגלה אצל האדם את תוקף העצמי שבנשמתו. מי נתן לנו את הכוח לעמוד בניסיונות? מפני קושת צלע. אברהם אבינו, שהוא נקרא איתן ואמת, קושת דאברהם אבינו, אברהם שעמד בעשרה ניסיונות, בפרט בניסיון האחרון, הוא זה שנתן לעם ישראל את הכוח לעמוד בניסיונות. אצל אברהם רואים נקודה אחת של כזה סוג של ניסיון, כידוע בדברי חז"ל, שהוא הלך לעקידה, היה נהר. אז הנהר הזה היה בעצם השטן שהתלבש בנהר. בעצם לא היה פה ניצוץ בנהר אמיתי, כי הנהר הזה לא היה עד עכשיו. זה היה רק, הוא עמד כדי לבדוק את התוקף של היהודי. והרבה פעמים קורה שפלוני אומר לך לא, וכל הלא זה רק לגלות את הניצוץ שבתוכך, שנמצא את התוקף העצמי שבנשמה. זה נקודת העניין.